שהביא אותנו להפגנה זה זה שחודש שלם אף אחד לא דיבר איתנו, אף אחד לא פנה אלינו. ראש עיריית חיפה, קודם כל אנחנו שמחים לראות אותך היום מתייצב לצד תושבי חיפה וגם האזרחים שבאו למחות. איך פספסת את הסיפור הזה שכל הזמן המחירים ממשיכים לעלות? החוזה נחתם קרוב לעשור לפני שהפכתי לראש עיר, כך שלא יכולתי להיות בסוד העניין וגם לא הייתי בסוד העניין. תוך כדי העבודה כאן מעולם לא חשפו את המסמך, והראיה עד היום לא חשפו אותה. ככה שמה שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים מעצם העלאות שמתבצעות בפועל. איך ממשלת ביבי, ממשלת השלטון, נותנת לזכיין, והזכיין הזה קיבל סוכריה גדולה, והוא מעלה את המחירים ועושה מאיתנו צחוק. לא סופרים אותנו, מצפצפים עלינו, לא מנסים להגיע לשום דבר, לדבר, אולי כלום. מעבר של כמה דקות נסיעה, זה צריך להיות מחיר ידידותי שגם הם ירוויחו מזה וגם אנחנו נרוויח מהמנהרה הזאת. והיום מי שיכול להשתמש בה הם אך ורק עשירים. אז כל אלה שיכולים לנסוע במנהרות הם אנשים עשירים, וזאת לא הייתה הכוונה. יש פה מחאה שצריך לעמוד אחריה. לא הגיוני שאני אשלם 17-18 שקל, ואם אני עושה את זה פעם ביום או פעמיים ביום, זה כמו משכנתה. יקבלו את החשבונית, ואז הם יבינו שאולי הם לא יכולים להמשיך לפרנס את שרי אריסון ואת אדון סוארי. הם ישבו אצל מישהו בסלון וגידו, וואי, ראינו את האנשים האלה, איך הם עמדו, וואי, כל הכבוד להם. וביום ראשון הם ייכנסו שוב למנהרה. הטייקונים עושקים אותנו, את האזרח הקטן. האם אתם מתכננים הפגנה נוספת? את רוצה להעביר איזשהו מסר לאזרחים? אנחנו מתכננים להמשיך, ואנחנו לא נפסיק את המחאה הזאת, ואנחנו נמשיך, ויש לנו עוד כמה דברים שאנחנו מתכננים. 17.5 שקלים אתה משלם על נסיעה של 3.5 דקות. כמו שיערך מאבק מול הבנקים, מול חברות הסלולר שנערכו בעבר, אנחנו נלחם על כל שקל של אלה שחסר להם השקל בסוף החודש. ואנחנו מבקשים לדעת על איזה מודל כלכלי, מה הבסיס שכאן כולם עובדים ומצליחים להרים את המחיר ב-50%. אני חושב שכל אזרחי ישראל היו מוכנים להתפשר אפילו על תוספת של 30% בארבע שנים למשכורת. יש פה הרבה אנשים שהם מעוטי יכולת במדינת ישראל, ויש כאן לצערנו עוני שהוא גובר והולך. מצד שני, המדינה מעורבת באיזשהו הסכם שהוא לא נחשף לנו. מאז שהמנהרות קמות, אף אחד לא מוכן לחשוף את ההסכם. אפילו שקיים חוק חופש המידע בישראל, אף אחד לא מוכן לספר לנו מה ההסכם ועל סמך מה המחירים קופצים, כשאנחנו יודעים מתוך מידע פנימי שהיעד הסופי זה 10 שקל לכיוון תוך שנה-שנתיים. אני חושב שלקחת פי 3 מכביש חוצה ישראל, זאת שערוריה, מדובר פה ב6.5 קילומטר. ברגע שאדם עובר הלוך וחזור פעם ביום, הוא משלם 700 שקל בחודש. לדעתי הוא צריך לקחת משכנתה כדי לממן את זה, וזה ממש לא סביר. ואנחנו באים ואומרים, די, זה לא סביר, בואו נעשה חשבון, נפרוס את ההעלאה הזאת על פני יותר שנים, ונעשה לאנשים יותר קל בכיס. ואיזה עוד צעדים או מהלכים שאתה מתכוון לעשות כראש עיר בנוגע לכל הסיפור הזה, מעבר למחאה שאתה גם מצטרף אליה? אתמול הייתי במפגש במשרד התחבורה, גם עם המנכ״ל וגם עם האנשים שעוסקים בכך. לכולם יש סימפתיה, אבל אני לא רואה שמישהו עושה משהו. נראה, אם נמשיך ללחוץ והקהל הזה ישתף פעולה וימשיך לעשות את העבודה גם ברשתות החברתיות, אני מאמין שבסופו של עניין יהיה לחץ שיפעיל את העבודה. כן, ותוך כמה זמן אתה חושב שתהיה היענות והמחירים ירדו? קשה לי להעריך. מלבד סימפתיה ולשמוע מה שיש לנו לומר, לא ראיתי שמתחיל תהליך. יכול להיות שיש תהליך שאני לא יודע עליו, כי אני לא בסוד העניין, אבל לא נראה לי. ואם אתה ממשיך עם החרם הזה של מנהרות הכרמל או שאתה משתמש מדי פעם? אני לא, מאז שהחלטנו עליו, אנחנו לא משתמשים. היו מנויים של העירייה, של עובדים שביטלתם אותם? לא ביטלנו את המנויים, אבל לא עוברים. אז הגיע הזמן שנעשה מחאה ונגמור עם הסיפור הזה.